החלום שלי זה להמשיך ולשרת את הציבור. בכל מקום שבו אני אוכל, בכל מקום שאליו אני אצליח להגיע, לשרת את הציבור בצורה הטובה ביותר, כפי שאני מאמין שהדרך צריכה להיות. ואם עשיתי טוב למישהו, דייני. אז השכונה הזוגות צעירים שאנחנו בונים היא נמצאת כאן. 238 יחידות דיור שחלקם נמצאים בבנייה כבר. אנחנו מנסים לקדם ברעננה תוכניות מגוונות שיתנו מענה למצוקת הדיור שנמצאת בישראל. ואתם בונים על פי התקן הירוק בצורה... אנחנו על פי התקן הירוק, דרך אגב, ואתה בטח יודע שעיריית רעננה מחייבת היום לבנות לפי תקן ירוק. ממש לפני כמה חודשים פנו אלינו עוד פעם, שעוד פעם מתחיל להופיע... מקומות של אולי רטיבות. אני מאמין בפוליטיקה. אני חושב שהדרך להשפיע בצורה הטובה ביותר על חיינו היא דרך הפוליטיקה. הפוליטיקה המקומית היא הפוליטיקה שבאה במגע הכי טוב והכי קרוב עם התושבים, האזרחים. אם אני ידעתי מראש, אני באה לגור בבניין כזה, לא הייתי באה. רבותיי, אנחנו מודים לכם על הזמן שהקדשתם לנו, אנחנו נשאר כאן לקבל החלטות, שיהיה לכם בוקר טוב. ואם אתה רוצה להשפיע הכי הרבה, בצורה הכי עמוקה, בוא לפוליטיקה המקומית. אני אוהב את מה שאני עושה, אני מאמין במה שאני עושה, ואני רוצה להאמין ואני מקווה שאני עושה טוב בפעולות שלי. פיל הייתה אבן דרך משמעותית. יצרתי חברים חדשים, קשרים חדשים, פתחתי את הראש לעולמות חדשים שאת חלקם לא הכרתי. מכל מפגש ומכל מקום שבו היינו דרך סיל, אתה תמיד לוקח משהו, תמיד יש ערך מוסף. כל מי שמגיע למרחב הציבורי מגיע למרחב לא פשוט, עם הרבה קשיים, אבל הוא עם תרומה מאוד מאוד משמעותית, שהיא בדרך כלל גם נשארת למשך שנים. אז אני מציע לכל מי שמתלבט, שלא יתלבט, שפשוט ייכנס ויעשה. הוא צריך שם אנשים טובים, אז זה הזמן.